Italia. No, quindi ha più scelte. Con la cioccolata. Di la cioccolata. Ai, mister Love. כי היום הוא רוצה לרקוד בכוח. אבל לא, מה זה? אתמול שמעתי את זה, אמרתי את זה. אני שומעת מה, את לבד היום? מה אני צריכה כל החתיכים האלה לסחבים בעלי שהוא כבר 47 שנה אנחנו הסרט יופק בפוקס 120. אתה יודע מה זה פוקס 120? לא, לא צריך בחוץ. לא חודש. אז רק דקה עד שמדליק. אני אומר ככה, למה אתה תגיד?
רגע, אולי וגיא יקרינו את זה בטוח. אחרי זה כן, אתה מבין לו, כי זה כבר לא יכול להגיד לך. לא, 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 שתשענו במצוותיו וציוונו להזיק נר של חנוכה. אמן. אתה אדוני אדוני וכולנו בית העולם שעשה נשיא אבותינו בימים ההם בזמן הזה. Yeah.